בוקר טוב, שלום, יום ראשון, שבוע חדש, הזדמנות להגיד לכולכם, לכל מי שנמצא בצד השני, שבוע טוב. מקווים, התחיל בגשם, אנחנו מקווים שימשיך ונשמע עוד בשורות טובות ואולי יקל עלינו קצת מההגבלות שיש מסביב, אבל בינתיים, כאמור, הזדמנות לדבר גם במדיה הזאת. אז בוקר טוב לכל מי ששומע ושבוע טוב, כאמור. השבוע, היום, רציתי להתחיל בעצם את השבוע במושג מאוד מעניין שנקרא זטגייסט. זטגייסט המציא את המושג הזה, הפילוסוף הידוע, הגל. הוא דיבר על, בתוך בחינה של ההיסטוריה, הוא דיבר על רוח הזמן. הדבר הזה שההיסטוריה האנושית, הכמות הגדולה של בני אדם שמתערבבים אחד עם השני, עם רצונות מקבילים, עמים, מלחמות, הכל, בעצם יש איזושהי דרך שנקראת, שהוא זיהה אותה, או שהוא מזהה אותה בהיסטוריה, שהוא קרא לה עורמת התבונה. ההיסטוריה מתנהלת גם בקווים מסוימים, כמו רוח הזמן שהוא קרא לה, למרות כל מי שמנסה לקחת את זה לעצמו, והוא בעצם משרת באופן, נקרא לזה ציני או אירוני, את אותה רוח של זמן. לדוגמה, אם הגל היה מסתכל היום על טראמפ, הוא היה אומר שטראמפ, למרות כל הניסיון שלו עכשיו להילחם וזה, ושהוא לא יפסיד וזה, בעצם משרת באופן אירוני את המפלגה השנייה של הדמוקרטים, שבעצם מנסה לפתור את הבעיות והקורונה וכל הדברים וכו'. למה אני מזכיר את זה ולמה אני מדבר על זה? כיוון שיש איזושהי עורמת היסטוריה מאוד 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 עמוקה שקשורה להיסטוריה שלנו, וזו הזדמנות טובה לפתוח אותה את השבוע החדש, והיא קשורה לתורה. כשאני אומר תורה, אני לא מתכוון לתורה שאנחנו מכירים היום, שאנחנו קוראים לתורה, חמשת חומשי תורה, בראשית, שמות, ויקרא, במדבר, דברים, אלא למושג תורה, כלומר, המושג של מצוות וחוקים אלוהיים, שמפורסמים לקהל, כלומר, לעם, והעם נשבע ואומר, עידו, אנחנו נעשה מה ש... כתוב במצוות והחוקים האלה. הפעם הראשונה שאנחנו שומעים על התורה, היה כמובן קבלת בהר סיני, קבלת התורה, נכון? עומדים ליד הר סיני, ועולה משה, ומביא, והתורה של משה. אבל באופן מאוד משונה, גם התנ"ך עצמו מראה ומגלה שהתורה הזאת, כן, לא בדיוק התקבלה על ידי העם, ולא באמת גם הכירו אותה. זאת אומרת, יש הרגשה שאנשים עושים כל מיני דברים, אפילו אנשים שנחשבים קדושים, לא ממש מתנהלים לפי אותה תורה שאנחנו חושבים שהיא תורה. ואנחנו יוצאים מנקודת הנחה, מה שאנחנו קוראים למה התכוונה התורה כשהיא אומרת תורה, אנחנו מבינים שהיא לא מתכוונת לאותם חמישה חומשים, אלא מתכוונת לאיזשהו קובץ של חוקים וצווים שנחרטו בתור והוסרו לה ונחרטו על איזה מזבח אבן גדול מאוד בכניסה לארץ ישראל, שהיה נמצא בגלגל או במקום אחר, לא סגורים על זה. אבל התורה הייתה קובץ מצד אחד של חוקים שיש אותם, הם כתובים בספר דברים, 12 חוקים כאלה, ובצירוף לזה כמובן הכהנים שהפכו להיות בעצם נושא הפולחן, והתורה האזוטרית שלהם, כלומר התורה הסודית שלהם נקרא לזה, המשיכה להתקיים, והעם בעצם עשה את מה שהכהנים בעצם הטילו עליהם,
אם היה לך בחשד שהאישה, זה, אתה מביא אותה לכהן. אם אתה עשית איזה חטא וזה, אתה מביא אותו לכהן. אבל את כל הפעולות האלה, האדם הפשוט, הקומון, כמו שקוראים לו בספרדית, לא התעסק לא במצוות ולא בחוקים ולא זה. יש כהנים, הם עושים את הדברים האלה, זה שלה. אנחנו עושים מה שאומרים לנו. וזה לא הרבה. המודל הזה של כהונה ותורה אזוטרית, זו תורה שנמצאת בידי הכהנים, והעם עושה מה שהכהנים אומר, ואולי גם המלך, זה מודל שלקחו אותו מאוחר יותר הנוצרים. אין, הנוצרים, אצל הנוצרים, הכמרים, הם כמו הכהנים, הם עושים את כל המצוות. העם, האדם פשוט מגיע לכנסייה, אומר, שומע מה שהכומר אומר, אוכל את הלחם, שותה את היין ונגמר הסיפור. זה לא איזה מצוות של שבת, זה מה שהכומר אומר. התופעה הזאת, הנצרות, לקחה ממש את המודל העתיק של העברים הקדמונים. אבל אצלנו זה התפתח. ונקודת ההתפתחות היא בעצם ההתגלות של התורה, של כתב היד, ושל הסמיכה של העם שאמר, נעשה ונשמע. נקודת הזמן ההיסטורית. כן? כיוון שמה שסיפרנו עכשיו על משה וכו', כאמור, לפי איך שאנחנו מבינים את ההיסטוריה, וכפי שאנחנו מבינים גם בתוך התנ״ך עצמו, הדבר הזה לא תואם לתפיסות המאוחרות יותר. זאת אומרת, כאמור, בזמן העתיק, בזמן של בתי המקדש, בזמן של המלוכה, בזמן שלפני החורבן, אז הכהנים עשו את הפולחן, העם היה בא ועושה מה שהכהנים היו אומרים, היו צריכים את שירותי הדת, והתורה הייתה חרוטה על אותו מזבח גדול, וכמובן תורת הכהנים. אחרי החורבן, כן? כבר אין בית מקדש, כבר אין מזבח, הכהנים עצמם כבר לא משרתים, אבל האנשים, הסופרים, הכהנים, החזיקו את המשיכו להעביר בעצם את נר התמיד הזאת. העתיקו את הכתבים העתיקים, הביאו את התורות שלהם, את המשפטים שנשמרו במשך מאות שנים בבתי המקדש, העתיקו, כתבו, העבירו. השיא של הדבר הזה, זה היה אדם, הגיע לאדם שנקרא, אדם מאוד מאוד חשוב בהיסטוריה שלנו, שהיה גם כהן, אבל גם סופר, כי כאמור, ככהן לא היה לך שום עבודה אחרת. אתה כבר לא מקריב קורבנות וכו', אתה בעצם שומר הגרל, כן? שומר התורה, או שומר התורות, כן? והאיש הזה נקרא עזרא. הוא חי בבבל, הוא היה כהן, הוא היה סופר, וכנראה היה מקובל מאוד גם על השלטון. כלומר שהשלטון באותם שנים, אנחנו מדברים על 450 ומשהו לפני הספירה, היה השלטון בכל האזור של ארץ ישראל, בבבל, נתון בידי הפרסים. המלך הפרסי היה ארתחשסטה. ארתחשסטה הוא הבן של חשרש, הוא החשברוש, אחרי זה יספרו עליו את סיפור מגילת אסתר. הסבא שלו, הוא האדם החשוב, הוא דריווש, או דריוש, כמו שיקראו לו היוונים. דריווש, בשם דריווש, כן, לוקח, מוכיח עזרה למלך ארתחשסטה, לנכד, שיש להם את הרשות, שיש לו את הרשות לבוא לארץ ישראל ובעצם להקים מחדש את בית המקדש, לעשות פה את היישוב היהודי, כיוון שכל השנים האלה, למרות ההצעה של כורש העתיקה, בארץ ישראל לא התפתח כמעט שום דבר. המשלחת הראשונה הגיעה, עשו אבן, מעשו הבונים, הייתה לראש פינה, וזהו. לא הצליחו להתקדם, היישוב לא התקדם. מכל מיני סיבות פוליטיות לא ניכנס לזה. אבל עזרא מקבל צו מלכותי מארתחשסטה, שהוא אומר לו, ארתחשסטה, לך לארץ ישראל, יש לך פה את האישור שלי, וגם הגנה צבאית, וגם תקציב, לך תבנה את ירושלים, את המזבח לאלוהי השמיים, שהסבא שלי דריוש, שהסבא שלי דריווש, יישר. וזה מה שעושה עזרא. הוא נעזר באדם מאוד מאוד חשוב מהשלטון של ארתחשסטה, יהודי, מומר כזה, יהודי שלא ידע את יהודתו, או שלא התעסק בו בכלל,
אדם שקראו לו נחמיה. ונחמיה מקבל את השלטון, את היד של השלטון החילוני, לעזור לעזרה. ובשנת 450 לפני הספירה, ככה אנחנו מעריכים את זה, מספר לנו ספר נחמיה, פרק ח', מתאר לנו את קבלת התורה. זאת אומרת, אחרי שבנו את, אחרי העלילות, ואחרי שהתגברו על האויבים, ואחרי שבנו את ירושלים, ואחרי ששמו את הסגר, ואחרי שהם עומדים בראשון לחודש השביעי, קורה דבר מדהים. אני ממליץ לכולם לפתוח את נחמיה פרק ח' ולקרוא, כי זה באמת דבר מדהים ומרגש. עומד על מגדל האדון עזרא הכהן, וקורא לעם במגילה או במגילות שהם לא מכירים, שהם לא שמעו עליהם בחיים, והיחידים שמכירים אותם או שיודעים להסביר זה עוד כהנים. אתם קוראים להם לוויים כי הם כהנים אחרים, כן? שכם רק הלוויים והכהנים האחרים מבינים את מה שעזרא קורא. כל העם לא מבין, וגם ברור למה. הוא מקריא להם משהו בעברית, אבל הם לא מדברים עברית. הם כבר אחרי 120 שנה אחרי אחרי החורבן, כבר הנכדים של הנכדים לא מדברים עברית, מדברים ארמית. שמעניין, כי ספר העזרה באמת גם כתוב בארמית. אז הוא עומד ומקריא להם את תורת משה איש האלוהים. עכשיו הנה עוד הוכחה מעניינת לזה שגם בתקופה של עזרה עדיין התורה היא לא התורה בהיקף שאנחנו מכירים בראשית שמות ויקרא וזה. אחרת כתוב שהוא קורא להם את התורה בשבעה ימים. בשבעה ימים הוא מכסה את כל החמישה חומשי תורה. I don't think so. אבל הוא מקריא להם את התורה, ובעצם לפי התגובה של הקהל הוא מקריא להם את התורה שהתורה עצמה קוראת לא תורה. וזה אותם קובץ חוקים, 12 חוקים, או מה שיהיה כתוב מאוחר יותר, הברכה והכללה. זה מאותה פרשה בספר דברים. במצוות, או נקרא לזה, התורה מספרת שאם אתה תשמור על המצוות האלה, 12 המצוות האלה, יהיה לך טוב בשדה וטוב בצד וטוב בזה וטוב בזה. אבל אם לא תשמור על 12 החוקים האלה, שמאוד דומים אגב לעשרת הדיברות, חוץ מעוד שתי הוספות בגילוי עריות ועוד משהו, נדמה לי משהו שקשור לטומאה, אז התורה הזאת אומרת שאם אתה תשמור הכל יהיה טוב, אבל אם אתה לא תשמור, מתחיל רצף של קללות איומות. ירדוף אותך בכפר, ירדוף אותך בעיר, אתה ביום אתה תבקש שיהיה לילה, בלילה אתה תבקש שיהיה יום. זוועת אלוהים. העם שומע את זה ונכנס כולו לפחד. אנשים בוכים, בוכים. יש לנו תיאור שאנשים בוכים. עכשיו, כל מה שאמרתי עכשיו זאת השערה. לא כתוב בספר נחמיה מה הוא קורא. כתוב רק שהוא קורא את התורה ואנשים בוכים. אבל לפי התגובה אתה אומר, מה יש בתורה או בכלל שיכול לגרום לאנשים להתרגשות כזאת של פחד? לא בגלל זאת השערה, אבל כנראה השערה די מדויקת, כיוון שהתורה, הוא מקריא את התורה, לעזרא היה כמובן הבנה היסטורית, הוא קורא את התורה שהתורה עצמה אומרת, שזו תורה, באותם 12 חוקים כאמור. ושימו לב, הסיפור נגמר בספר נחמיה פרק ח', שהמנהיגים אומרים להם, אל תפחדו, זה יום שמח היום. וביום השמח הזה, תוכלו, תקשיבו, תוכלו, תעשו משלוח מנות אחד לשני, וגם משלוח מנות ומתנות לאביונים. כל הרעיון הזה של לשמוח ולאכול מנות, זה מגיע מספר נחמיה, כבר שם, אבל בדיוק בקטע של התורה. ואיך כל זה קשור לעורמת התבונה? כיוון שההיסטוריה עשתה אירוניה מאוד מאוד גדולה. התורה שלנו, הכתב האלוהי, מגיע אלינו באופן היסטורי אמיתי וחשוב. בלעדיו זה לא היה, יכול להיות שזה היה נשכח. כל סיפורי משה, כל הסיפורים, כל בראשית, הכל היה נעלם בהיסטוריה, אחרי החורבן. לולא אותם כהנים ולולא אותו אדם חדור מטרה בשם עזרא, שלא רק השיג את השלטון שיעזור לו, אלא גם
עמד מול העם ואמר להם, זאת תורת משה איש האלוהים, ואחרי זה המשיכו לאסוף, המשיכו לערוך, עד שהפך להיות התנ"ך שלנו. אבל היישוב היהודי קיבל את התורה ואת המשמעות שלה, לולי עזרא. או בעצם לולי ארתחשסתא, שהסכים לעשות את זה איתו, או בעצם לולי הסבא, דריווש, שנתן את האישור או את הצו לתת ליהודים מקום בארץ ישראל ולבנות לבית המקדש, מאוד סביר להניח שהכתב האלוהי, או הכתב הראשון הזה, לא היה מגיע, לא היה ממשיך את המסלול שלו בהיסטוריה. ומי יודע איפה אנחנו היינו. והאירוניה היא שהכתב הראשון, כתב היתדות העתיק, יודעים? הכתב הראשון שהיו כותבים בו, היתדות הקטנות האלה שמוצאים אותם, מצאו אותם בכל מיני לוחות טיט ברחבי המזרח התיכון, במרחבי מסופוטמיה, היה ידוע כבר בזמן העתיק, אף אחד לא ידע לקרוא אותו. ובשנת 1802, אדם, קצת יותר מאוחר, ב-1802 קראו, אבל קצת יותר מאוחר, באמצע המאה ה-19, בחור בשם רולינסון, שהיה שליח, עשה שירות דיפלומטי של אנגליה בפרס, גילה בפרספוליס, הלא ישושן העתיקה, על איזה הר גבוה, גילה איזה כתובת עתיקה, והוא שלשל את עצמו מלמעלה, העתיק את מה שהוא כתוב, הביא את זה ובעצמו, יחד עם אנשים אחרים, פענחו את כתובת היתדות. ואת הכתובת הזאת, שהפכה להיות בעצם המפתח לקריאה של כל ההיסטוריה, של כל הכתב הראשון, מתחילה מהסטלה, מאותה מצבה של דריווש. ואותו אחד שבעצם גרם ליהודים, או עשה במעשה את האפשרות שהתנ"ך, שהתורה תגיע אל היהודים, זה אותו אחד שעל הקבר שלו, כנראה שזה הקבר שלו, בעצם התגלה האפשרות להבין את הכתב העתיק של כתב היתדות. ואם זה לא האירוניה של עורמת ההיסטוריה של שומר שכותב אותה הגל, נדמה לי שזו הדוגמה הטובה ביותר שיכולה להיות בעניין הזה. דריווש, אותו אחד שעוזר ליהודים להקים, לקבל את התורה, הוא זה שבעצם נותן את התורה, כן? את התורה, את הידע, איך בעצם לפתור את כתב היתדות העתיק, וכל האוצרות של הזמן העתיק נפתחו בינינו מאותו מלך דריווש הראשון. סיפור ארוך, סיפור מעניין, אבל זאת ההיסטוריה של הזמן העתיק. בוקר טוב, מחר, יום שני, אולי משהו אחר, כן, לגמרי, משהו אחר. תוספת קטנה, עברתי על מה שצילנתי, ופתאום הבנתי שאמרתי משהו לא מדויק, אז נדייק אותו. הכתובת הזאת של דריווש, שממנה בעצם גילו את ופענחו את כתב היתדות, כתובת בהיסטן, ככה היא נקראת, היא לא התגלתה בשושן, אלא בקירמשן, שזאת עיר בעצם בין שושן לטהרן, באמצע. אפשר לראות את זה. מי שרוצה לראות את הכתובת עצמה, או כתובת מדהימה, כיוון שהיא חצובה בתוך ההר, והגודל של הכתובת זה משהו בגובה, זה 15 מטר, הרוחב קרוב ל-25-30 מטר רוחב. מטורף. הזדמנות לראות איך זה נראה בתמונה שפותחת את הסרטון הזה. שלום.